תקשיב, עכשיו התחלתי סרטון, ורשום לי 108 שניות, כאילו... יאללה, בוא מתאים ביותר, בוא. לא הבנתי כאילו למה רשום לי 108 שניות, כאילו דקות, שניות, לא יודעת מה זה. בחיים זה לא קרה לי. אז פתחתי ערוץ חדש, כמו שאתם רואים. ואני הולכת לעשות פילטר ל-2025 שהתחיל עוד מעט. כאילו הוא כבר התחיל. בואו נראה מה יהיה. הנה. ואנחנו נשתפר פה, במרפסת אנחנו נשתפר וככה לא יהיה לי שערות בבית. ואני אגיד לכם. זה לא מגיע לי. לא, המרפסת פה בחוץ ליד המדרגות, נשים את הכיסא. מוזר. צ'יק צ'ק הוא יעשה לך. או שנעשה פה בדשא, טוב? אוקיי, פה. מה זה הסבל הזה? אוקיי, אני הולכת להיות בבלרינה כזה. עשירה. סימן שאלה. אוקיי, סבבה. אני הולכת לקרוס. אני הולכת לבכות. אני הולכת להמתין. ואני הולכת לא הבנתי. מה זה? איזה הייתי מחליפה. או, החליף לי. אולי אמא שלי. קודם כנראה היום. אתה יפה, אני רואה שאתה יפה. מה הם שמים לי כאן את הקבר? מה הם שמים לי כאן את הקבר? אני אוהב את השיר הזה. גם ככה יש אזכרה לסבא שלי עוד מעט. מה הם שמים את הזבל הזה כאן? מה הם שמים? יופי, אני צריכה להעביר. זבל, אני לא רוצה להקיא, מעניין את התחת. לא. בקיצור, יהיה לי 2025 זבל. בוא נעשה פעם אחרונה.